Quand ces écoliers, en grande partie d'origine éthiopienne, quittent leur école chaque jour à 13 h, ils ne rentrent pas chez eux comme tous les écoliers israéliens. Ils se rendent dans les locaux d'une association appelée Afikim. Là, ils sont d'abord nourris. La vocation d'Afikim, c'est de leur apporter à la fois un soutien scolaire extrêmement ambitieux et une rigoureuse éthique personnelle. Nous sommes ici dans le sud du pays, à Kiryat Malachi, une ville où se posent plein de problèmes sociaux. Notamment le problème de la faim, ventre affamé n'a pas d'oreille, comme l'explique une de leurs éducatrices, Karen Yaniv. ארוחה חמה, כמו ילד שמגיע הביתה, מסיים את היום לימודים, מגיע הביתה, יש לו ארוחה חמה, הם לא חוזרים הביתה. הם כאן, זה הבית שלהם. אז הם מקבלים ארוחת צהריים חמה. הילדים של אפיקים הם ילדים שכביכול נגזרה עליהם גזרה. הם נולדו להיות ילדים נזקקים. נולדו להיות ילדים שבעצם אחרי 60 שנה של מדינת ישראל מגדילים את המעגל שמתרחב והולך עוד ילדים עניים ועוד ילדים עניים. ילדים שנולדו בשכונות קשות, אם זה בתלפיות, קטמונים, בירושלים, קריית שמונה, קריית מלאכי, אזורים קשים, שכונות קשות, שכונות שלא מביעות מוטיבציה שאפשר להגיע למשהו יותר רחוק ומשהו יותר גבוה. הורים, גם חד-הוריים, גם הורים שעובדים אבל לא משתכרים, הורים בלי חזון, שילדים בני עניים. ואנחנו מנסים דווקא מאותם בני עניים להוציא את התורה. דווקא מאותם ילדים בני עניים, להביא אותם, לפרוץ את המעגל. אנחנו בוחרים את הילדים בני עניים, הילדים הנזקקים, הילדים מהשכונות הקשות, מהבתים הקשים, אבל ילדים שיש להם בפירוש פוטנציאל, שהקדוש ברוך הוא נתן בהם כלים טובים, ראש טוב וכלים טובים, שהם יכולים להגיע למקום רחוק. אם היו נולדים בתים חזקים, זה היה העילית של המדינה, ולהוציא אותם מאותה נקודה ששם הם נולדו, וזה החלום שלנו, לקחת ילדים, אני אגיד את זה בביטוי של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר שהעולם יגיע לתיקונו, כשבעולם ירבו הנותנים על הנוטלים. שבאותו יום שבעולם יהיה בן אדם אחד יותר שנותן, שמסייע לסביבה שלו, יותר בן אדם נזקק שזקוק לקבל עזרה, זה יהיה תיקון העולם. Afikim a 3 grands objectifs. Le premier, c'est le soutien scolaire. Ces élèves sont des enfants des migrants venus soit d'Éthiopie, soit de l'ex-Union soviétique. Leurs parents ont d'immenses problèmes d'intégration. Souvent, ils parlent à peine l'hébreu. Ils sont donc incapables d'assister leurs enfants dans leurs études. C'est pourquoi Afikim leur prodigue des cours d'hébreu et, pour les plus âgés, une initiation à l'anglais. Et surtout cette matière devenue fondamentale dans le monde moderne, les mathématiques. Mais que signifie le nom d'Afikim? Il est d'origine biblique, comme l'explique Moshe Lefkovitz. המילה אפיקים, איך היא נבחרה? אנחנו רואים בספר תהילים של דוד המלך, עליו השלום, שובה השם את שביתנו כאפיקים בנגב. לאחר מכן יש את ההמשך שגם מאוד מתחבר לאפיקים, שהזורים בדמעה ברינה יקצרו. אבל המילה אפיקים, אפיקים זה הנחלים שחורצים, המים שעוברים במקום יבש, במדבר, במקום צחיח, במקום שאין בו חיות, והנחלים מוצאים את הדרך לחרוץ באדמה היבשה, את הדרך כדי להגיע למקום, לים, לזורם, לנחלים הגדולים. זה מה שאנחנו עושים גם באפיקים. לוקחים את הילדים מהמדבר, ממקום יבש, מקום צחיח, מקום שאין בו הרבה צ'אנס, מקום שאין בו הרבה סיכוי, ומוצאים את הדרך, את הכיוון ואת ההכוונה, כדי שאותם ילדים יוכלו לעבור את המדבר ולהגיע למקום חי וצומח ולהצליח בחיים.
Nous sommes ici dans la première réalisation d'Afikim, dans une ville en développement, savant euphémisme qui désigne en Israël les villes sous-développées, et qui, nous l'avons dit, s'appelle Kriyat Malachi. C'est dans le désert du Negev. Chaque jour, ces enfants, sélectionnés pour leur potentiel, participent ici à une série d'ateliers. C'est une directrice d'école, Ayala Hadjadj, qui a conçu les grandes lignes de ce projet. לפני כמה שנים שנכנסתי לכאן, מאוד הופתעתי והתפלאתי והתאכזבתי כמה אין כמעט שאיפות לילדים האלה. השאיפה שלהם הייתה כאן ועכשיו. אם אני רעב אז לאכול עכשיו, אם קר לי אז להתלבש חם. אם אני רוצה משחק אז לשחק. לא הייתה להם ראייה קדימה. היום כשאנחנו נכנסים למרכז ההעשרה של אפיקים ואתה שואל ילד מה אתה רוצה להיות, פתאום יש לו חלומות. יש עוד היבטים או נושאים או דברים שאולי Est-ce qu'il y a des sujets pour lesquels vous trouvez que votre éducatrice vous aide vraiment? שהמועדונית משפיעה בהם על החיים שלכם? Elle prépare notre avenir. יפה מנהל. Bravo Manuela. Qu'est-ce à dire? Que nous pouvons accomplir des tas de choses. ומה את רוצה להיות? Qu'est-ce que tu veux faire quand tu seras grande? Je ne sais pas. Moi, je voudrais être pilote. טייסת, וואו. Oh, tu as dit pilote, pas hôtesse de l'air. Ou bien alors avocate. אוקיי. עורכת דין. Pourquoi ces choix? Qu'y a-t-il de spécial à être pilote? On voit du pays, et puis il se passe plein de choses. Et pourquoi avocate? Parce que c'est un métier où on peut protéger les gens. Et puis aussi, on est à leur écoute. Et moi, médecin. Une veut être médecin, l'autre avocate, vétérinaire, juge. Avant, elle n'avait aucun rêve. C'était ici et maintenant, les besoins les plus élémentaires. Tout était fermé. Aujourd'hui, elle sourit et leur visage s'illumine. Ici, dans ce lieu autoproclamé pour la véritable félicité de la famille, ce qui est le véritable objectif d'Afikim, tout est personnalisé. Chaque enfant a sa place propre. C'est aussi une seconde maison. Contrairement à ce qui se passe à l'école, chaque enfant a son éducatrice. On attend beaucoup de nous. On investit sur nous. On investit, oui, mais dans quel domaine? Tout d'abord, dans les études et dans les rapports avec les camarades. J'ai beaucoup de plaisir à venir à ce centre. Ça me fait du bien. Après l'école, quand tu sens qu'ici tu es bien accueilli, tu as de bonnes sensations. Moi, je sens que je m'améliore dans mes études, que je fais vraiment des progrès. Et puis en plus, c'est vraiment chouette de pouvoir rentrer tard à la maison. Et la nourriture, elle est comment? Très très bonne. Avant d'arriver ici, je ne savais pas grand-chose. Grâce à ce centre, j'ai beaucoup progressé. Sans cet endroit, je pense que je ne pourrais pas réussir dans la vie. Dans les maths, qu'est-ce qui a été le plus difficile? Les fractions. Et maintenant? Plus rien n'est difficile. Vous avez entendu? Qu'est-ce qu'elle a dit? Elle a dit, plus rien n'est difficile. Quel plaisir d'entendre cela. Vous vous souvenez de Shoshi, il y a 2 ans? Elle pouvait à peine rester en place. Pas vrai? Je n'exagère pas.
לא, נכון שאני לא מגזימה? ואיך זה היום? Quel changement! גדול? והציונים שלך? Aujourd'hui, c'est toi qui as les meilleures notes en mathématiques. איפה השלם פה? יפה, אז אנחנו עושים שלם אחד. מה אתה אומר? Et toi, tu aimes les maths? Quelle est ta dernière note? 86 sur 100. וואו, מרשים. הנקודה המרכזית באפיקים זה לתת לילד את האמונה ביכולת של עצמו. ילד יודע שהוא נבחר לפרויקט של אפיקים לא בגלל שהוא מסכן, לא בגלל שהוא דפוק. הוא נבחר לפרויקט של אפיקים בגלל דבר אחד. כי אנחנו מאמינים בו ונותנים לו את היכולת להאמין בעצמו. אתה נבחרת לאפיקים כי אתה מצוין. אתה יכול להגיע למקום הרבה יותר רחוק. הרבה יותר טוב. ילד שצומח בשכונה קשה, למשפחה קשה, אין לו חלום. אין לו בכלל מה שיש לו טוב, הוא יודע קצת מתמטיקה, יודע כמה תרגילי חשבון, הוא מעביר את הזמן לבית הספר, משחק אחר הצהריים, בוהה מול הטלוויזיה, או משחק עם כל ילדי הרחוב. אין לו איזו מוטיבציה, אני יכול להיות דוקטור, אני יכול להיות עורך דין, אני יכול להיות שופט, אני יכול להיות איש עסקים מצליח, אני יכול להיות בן אדם שנותן חיים לסביבה שלי. וזה מה שאנחנו מלמדים אותו באפיקים. אתה נבחרת כי אתה יכול, אתה נבחרת כי אתה מצוין, ואתה תגיע רחוק. התלמידים הגיעו לנו בתחילת שנה, חלקם לא ידעו לקרוא שוטף, חלקם לא הייתה להם מיומנות בחשבון. התחלנו לעבוד איתם מההתחלה, ממש לאט בקושי רב, התחלנו לעבוד, להתמסר. יש פה הרבה ילדים עם יכולת מאוד גבוהה, עם מוטיבציה מאוד גבוהה, אבל היה צריך עוד תגבור, עוד שעות לתת להם. וזה בעצם, היה להם קרש קפיצה לעלות מאוד קדימה. ויש הרבה תלמידים שאנחנו רואים את ההתקדמות שלהם, וממש גם אנחנו מדברים עם ההורים, ואנחנו רואים בשיתוף פעולה איך זה מגיע לידי ביטוי. ההורים מאוד נהנים מהשיתוף פעולה שלנו. זה עוזר מאוד למורה בבית הספר, השעות האלה. ההורים פה לא יכולים להרשות לעצמם מורה פרטית אחר הצהריים. אז לפגוש מישהו ולנסות לחפש במה אתם דומים, תוך כדי שיחה. Travailler avec les parents, mais aussi recycler les parents. C'est une des grandes originalités d'Afikim qui a créé dans chacun de ses centres une véritable école du soir. זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות שקט, זה יכול להיות חופש, זה יכול להיות כל דבר שאתם רוצים לתת במתנה. Les parents s'y rencontrent, apprennent à se connaître et reçoivent également des conseils pour la vie de famille. כמנהלת בית ספר, אני והצוות שלי שמנו לנו למטרה להכיר את הילד, לא רק חיצונית או לימודית, אלא גם את הבית שלו, את הסביבה שבה הוא חי, התנאים הפיזיים. ומצאנו לנכון לבנות משהו ייחודי שיבטיח את ההצלחה של הילד דווקא לאור הנתונים ההתחלתיים שלו. לא רק הנתונים הסוציו-אקונומי הנמוכים שמהם ילדים מגיעים, אלא גילינו שמרבית התלמידים שלנו הם בעצם בעלי יכולת לימודית תקינה. אבל יד הוריהם אינה משגת חינוך אפור. ולכן תפקידנו להעניק להם את כל התנאים שיש לאל ידינו לתת להם כדי לוודא הצלחה שלהם ולהבטיח להם, אם תרצו, מפתח לאקדמיה לעולם המחר. הילדים האלה חוזרים אחרי ארוחת ערב הביתה, ורואים את החולשה, רואים את הסביבה שלהם, זה מחזיר אותם מספר מדרגות אחורה. כדי שנוכל להביא את הילדים למצב של חוזקה, אנחנו רוצים דרך הילדים להביא את כל המשפחה, את כל המשפחה שעוטפת את הילד מסביב, להרים אותה כלפי מעלה. וזה אנחנו עושים באמצעות בית ספר להורים, שההורים מגיעים מדי שבוע לקבל הנחיה, העצמה, להפוך אותם להורים יותר טובים. הורים שמקשיבים לילדים, שקשובים לילדים, שיש להם תשומת לב לילדים, וכמו שאנחנו מחנכים את הילדים, איך לכבד את ההורים, איך הורה צריך לכבד את הילד, ולתת לו, לחזק את כל התא המשפחתי. זה פרויקט מאוד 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 חשוב. אנחנו משתדלים לתת כתמריץ להורים שנכנסים חזק לתוכנית, סיוע חומרי באמצעות כרטיסי אשראי שיוכלו לרכוש מוצרי מזון בסיסיים, אבל שזה ניתן להם לא בצורה של תרומה כמסכנים, אלא כתמורה לעבודה שמשקיעים ולהפוך את המשפחה שלהם למקום יותר חמים ויותר נעים.
אנחנו מסייעים להם בילקוטים ובספרי לימוד ובביגוד לילדים, ביגוד להורים. הכל שזה ניתן בצורה מכובדת, בצורה של עבודה משותפת. ישראל, בבקשה. Les enfants ont déjeuné substantiellement en arrivant. Plus tard, entre deux activités, ils recevront un goûter. Les cours vont reprendre. L'accent est mis sur les matières difficiles, notamment sur la pierre d'achoppement de la plupart des élèves, les redoutables fractions. אנחנו הופכים, יש לנו פה שבר מדומה. אנחנו רוצים להפוך אותו למספר מעורב. מספר מעורב זה מספר שיש בו גם שלם. Ici, tout est fait pour que les enfants ne se sentent pas à l'école, mais reçoivent une formation personnalisée où chacun ressent que les enseignants ont le souci de sa réussite. מונה, 5. ממה מורכב ה-12? מ7 ועוד? יפה. אנחנו רוצים שהמועדונים תהיה בית חם לכל תלמיד ותלמידה. אז הכנו גם שהקירות יתעדו את זה, את תאריך של כל אחד של היום הולדת שלו. את התאריך הזה אנחנו מזכירים, כל אחד יודע מה התאריך, פינה שלו, פינה חמה, באיזה יום הוא נולד, להזכיר את זה. יש כאלה שרוצים, אנחנו גם חוגגים להם. כי זוהי דרך ארץ, הסרט דרכך. Une des vocations d'Afikim, c'est de développer l'altruisme et le sens de la camaraderie. Régulièrement, une séance est consacrée à une activité originale. On demande aux enfants de décerner, par la remise d'un cadeau, divers prix aux meilleurs camarades. תעבירי את החבילה לתלמיד או תלמידה שמשתדל תמיד לוותר לחברים. תעבירי את החבילה למישהו, לתלמיד או תלמידה שאת חושבת שיש לו את מידת הוותרנות. לתגנש יש את מידת הוותרנות. כפיים לתגנש. Instruire, c'est le rôle de l'école. Éduquer, c'est une autre histoire. C'est peut-être là la principale vocation d'Afikim. Enseigner les valeurs, apprendre aux enfants le prix d'une bonne action, notamment en visualisant leurs diverses béas. כל ילד הוא פרי פה, והעת שלנו פורח. זה היה עת של מעשים טובים, עת של מעשים טובים. כל ילד, הייתה לו פה חוברת, וכל מעשה טוב שהוא עשה בבית, הוא הביא, והוא צבר לו. אז כל אחד גדל עם מעשים טובים. לא לתת להרוס את החברות ממילה קטנה. יפה, בגלל כך. L'éducateur lit aux enfants une charte de bonne conduite. Par exemple, éviter la colère. להרחיק אותנו מאנשים. אסור לנו לתת לזה... Qu'est-ce que nous devons apprendre? אנחנו נלמד, מה אנחנו צריכים ללמוד? À nous contrôler. יפה, לשלוט וגם... Très bien. Et à pardonner. אנחנו נעשה הכל, כל מה שביכולתנו כדי ש... Nous devons faire tout notre possible pour vivre ensemble en paix et dans l'harmonie. אנחנו צריכים להעריך את מה שיש לנו. Pardonner, cela ne change pas le passé, mais cela change l'avenir. אנחנו לא נרשה לשום... Nous ne devons pas permettre à la colère de détruire nos relations. L'éthique que l'on enseigne ici tire ses sources de la tradition juive. L'éducateur rappelle à ses élèves un célèbre précédent. Les disciples de Rabbi Akiba périrent dans une épidémie pour ne s'être pas respectés mutuellement. La tradition nous dit que le temple fut détruit à cause de la haine gratuite et qu'il sera reconstruit grâce à l'amour gratuit. Et de rappeler la sentence de Rabbi Akiba. Le principe fondamental de la Torah, c'est tu aimeras ton prochain comme toi-même. À cause de quoi sont morts les élèves de Rabbi Akiva? Pour s'être manqués de respect. Et quelle est la leçon que nous devons en tirer? Aimer son prochain comme soi-même. Mais Dieu m'a créé. C'est moi qui importe. Est-ce que c'est une demande logique? Comment pourrais-je t'aimer, toi, Abraham, comme je m'aime moi-même? Savez-vous comment la version araméenne de la Torah traduit cela? Ne fais pas à autrui ce que tu ne voudrais point qu'on te fît. Bravo! Quelqu'un veut ajouter quelque chose? Je me suis disputée avec une amie. Cela s'est terminé par des coups. J'ai commencé à pleurer, elle a dit qu'elle ne voulait plus me parler. Nous sommes restés fâchés 1 ou 2 mois. Et puis elle est venue me parler et nous avons fait la paix.
J'aime bien les valeurs qu'on nous enseigne ici. Lesquelles? La politesse. Et quoi d'autre? Les relations avec autrui. Avant, j'étais coléreuse. Coléreuse? Et contre qui? Contre ma famille. Avant, quand la maîtresse me disait « assieds-toi », je n'obéissais pas. Et puis je rendais les coups qu'on me donnait et j'insultais ceux qui m'insultaient. Et aujourd'hui? Aujourd'hui, je réponds plus aux insultes. J'étais turbulent, je n'obéissais pas à la maîtresse. Elle me parlait et c'est comme si elle n'avait rien dit. Après, je suis venu ici au centre. Et là, on m'a parlé. Et puis à la fin, on m'a dit « conduis-toi bien ». Après un certain temps, ou plutôt, après beaucoup de temps, je me suis bien conduit. Et quand je suis rentré à la maison, ma mère m'a dit « je ne reconnais pas mon fils, ce n'est plus mon fils Abraham ». המטרה שלנו, כמו שאמרתי, זה תיקון העולם. אנחנו לא ניכנס לבתי ספר ממלכתיים וניתן שיעורי דת. אני ניתן כן דרך ארץ. אנחנו נותנים את החלק של דרך ארץ. ואנחנו נותנים חיים. בן אדם ילד שגדל למצוינות, גדל להצלחה, גדל עם אמונה שהוא יכול לשנות את הסביבה שלו, שהוא יכול להגיע למקום רחוק, הוא מקבל גם ערכים טובים, והוא יודע שיש גם, נכון, שבין אלה שנותנים לו, יש גם אנשים דתיים. זה לא ילד שלעולם יהיה אנטי. יש פה את הקירוב האמיתי, יש פה את אהבת ישראל האמיתית, וזה ילד שיצמח. אני לא מחפש לראות את הילדים הופכים להיות ילדים דתיים. אני כן מצפה לראות מהם ילדים שיצליחו בחיים ושיהיו טובים לסביבתם. זה מה שגם אני חושב שכלפי השמיים, כלפי הקדוש ברוך הוא, זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה. שמי שטוב לבריות הוא גם טוב למקום. תלמידים הגיעו לנו מסביבה שתמיד שמעו, אתה לא יודע, אתה לא יכול, אתה לא מסוגל, אתה לא תצליח. ולא יכולנו לקבל אותם במצב כזה. ישר התחלנו לעבוד ולהגיד לו, אתה כן יכול, אתה כן יודע, אתה כן תצליח. וכל יום החדרנו את זה, כל יום, וטיפה לטיפה, זה יצר משמעות גדולה. וברוך השם, ילד שאמר, אני לא יודע, אני לא אצליח, אני לא מבין. היום הוא יודע שהוא יצליח, וכשהוא מצליח פעם אחת, זה נותן לו מוטיבציה להצליח עוד. En passant du sud d'Israël à l'extrême nord du pays, nous allons découvrir un second centre créé par Afikim et dans un contexte sociologique très différent. Nous arrivons en effet dans une ville qui est souvent à la pointe de l'actualité politique et militaire, Kiryat Shmona. À quelques encablures du sud du Liban, siège du Hezbollah, Kiryat Shmona est la ville la plus exposée d'Israël et sur laquelle s'abattirent des nuées de roquettes durant la dernière guerre. La ville n'est pas davantage épargnée par le second fléau, l'arriération sociale et le retard scolaire. C'est ce qui a présidé à la création d'Afikim Kiryat Shmona. C'est avec enthousiasme et gratitude que ces enfants accueillent notre ami et guide, Moshe Levkovitz, notamment cette fillette, Michal, que nous retrouverons tout au long de cette visite. Nous sommes actuellement à Afikim Kiryat Shmona. Nous existons également à Jérusalem et à Kiryat Malachi. Kiryat Shmona, c'est pas par hasard. Je crois que tout le monde a cette ville au cœur. Nous sommes près de la frontière du Liban. C'est une ville qui a été touchée pendant plusieurs années par les tirs de Katyushot, par les tirs du Hezbollah. Et c'est une ville qui a beaucoup souffert et les enfants ont beaucoup souffert, notamment il y a 2 ans à l'occasion de la dernière guerre du Liban. Donc nous sommes venus nous installer ici parce que nous savions qu'ici la demande était particulièrement importante. Tu es né à Kiryat Shmona? Oui. Tu aimes cette ville? Beaucoup. Pendant la guerre, tu étais ici? Non, on m'a envoyé à Eilat, dans un hôtel. Mais au début de la guerre, tu étais ici?
Oui, dans un abri. Et tu entendais les roquettes? Oh oui, et nous avions très peur, moi et toute ma famille. Vous étiez combien dans la famille? 9. À Kiryat Shmona, nous nous occupons donc d'un quartier en difficulté et nous nous occupons d'enfants de ce quartier qui manquent de tout. Manquer de tout, ça signifie aller à l'école, souvent le ventre vide, avoir des conditions familiales qui ne sont pas très bonnes et ne pas avoir toutes les chances au départ suffisantes pour pouvoir effectivement avoir un avenir radieux. Alors nous, à Afikim, nous avons décidé d'offrir une chance à ces enfants. C'est pour cela que nous les accueillons l'après-midi. Ils arrivent dans nos locaux. La première chose que nous faisons, c'est de leur donner à manger. Un enfant ne peut pas étudier s'il a le ventre vide. Alors d'abord, on se soucie de son corps, de sa santé, qu'il mange bien et qu'il ait des repas équilibrés et nutritifs. אני אוהב מאוד לבוא, בגלל שהם מחזקים אותנו פה בכל מיני דברים, בחשבון, בעברית, בכל מיני דברים, וגם כיף פה. כן, ואיך האוכל? טעים. טעים. מייתן את... קראתי. בעתיד אני אקרא. יפה. Pour beaucoup d'enfants, on peut dire que la langue de la Bible, c'est encore vraiment de l'hébreu. Israël est un pays d'immigration. Une grande partie des parents est née à l'étranger, parle souvent mal la langue et ne peut transmettre à ses enfants la connaissance des subtilités de la grammaire hébraïque. La première tâche d'Afikim, c'est donc de remédier à cette lacune, ici apprendre à différencier le passé du futur. כשתרצי בעתיד לקחת לי משהו, מה תעשי? אני כך. קיבלנו ילדים, בהתחלה כמות מצומצמת, וככל שהפרויקט המשיך, הייתה התלהבות גדולה, הן מבחינת ההורים והן מבחינת בתי הספר, הצוות המקצועי. בגדול, מה שאנחנו עושים כאן זה משלבים בין חיזוק מבחינה לימודית, שמה שמאפיין אותנו בעצם זה חיזוק לימודי שהוא לא הכנת שיעורי בית, אלא בעצם אנחנו לוקחים את הילדים ומחזקים אותם, ואפילו גם יש גם מקרים שמקדמים אותם. מקדמים אותם ומחזקים אותם בחומר הלימודי, כדי שיוכלו להגיע לכיתה וליישר קו עם שאר התלמידים. וראית ממש שיש בוודאי, יש ילדים שלא ידעו לאח הכפל והכנו ביחד כרטיסיות ואיתם עובדים גם בבית ספר וגם פה וגם בבית ואין ספק שרואים שיפור מאוד מאוד משמעותי גם בהבעה בכתב שהם מקבלים עבודות עם שאלות ואין, ילדים שפעם לא היו עובדים ככה. זה היה קשה, הם... מה זה קשה? זאת אומרת, השתוללו, קמו, היה קשה להיות בריכוז? זה היה נורא קשה כי הם באים אחרי בית ספר, והם לומדים המון שעות, והם מגיעים לכאן. אז בהתחלה הם מגיעים, וכמה דקות ראשונות נותנים להם ככה קצת להירגע, ואז לאט לאט נכנסים לשיעור הראשון, מושיבים אותם, נכנסים לאווירה לימודית. זה לא קל, כי הם הרבה מאוד שעות לומדים, אז הם באים עוד כמה שעות גם ללמוד. נשים, את יודעת, עם משחקים קצת, הם לומדים 3/4 שעה ואז נותנים להם קצת להתאוורר. בהתחלה זה היה קשה, לאט לאט עם הזמן זה משתפר. תחנת פתאום אני מת! אנחנו גם מחנכים אותם איך להיות בן אדם טוב, איך להיות אזרח טוב. הילדים הגיעו עם הרבה מטענים, הן מבחינת ההורים, מבחינת המקומות שהם גדלו בהם. יש פה ילדים עם סיפורים לא קלים. לדוגמה, אני אספר סיפור, למשל ילדים שלא יכלו לצאת לטיול ואנחנו הוצאנו אותם, הגענו אליהם עד הבית, אפילו ציידנו אותם בציוד לטיול.
יש פה ילדים שבאים פשוט מאוד ומספרים לי דברים, מה עובר עליהם. יש גם כמה מקרים שהבית הספר פשוט מאוד הרים ידיים, וילדים שכשאנחנו מדברים איתם, אז אנחנו מדברים איתם מפן שונה, ויש לנו יותר גישה אליהם, כיוון שכאן הם מקבלים חמימות, הם מקבלים אהבה, וזה מה שחסר להם. ומה שהכי מחמם בעבודה הזאת שמחזירים, הם תמיד מחזירים אהבה. פשוט מאוד, הילדים האלה הם צמאים לחום ואהבה, הם צמאים לתשומת לב, דברים שהם לא מקבלים בבית. רק בשביל לסבר את האוזן, הם מגיעים הביתה ואף אחד לא מתייחס אליהם. הן מבחינת זה שההורים עובדים קשה וחוזרים הביתה מאוחר, הן מבחינת זה שיש הרבה אחים במשפחה, ובעצם אין להורים מספיק זמן לתת להם את התשומת לב. Cette chaleur, les enfants la retrouvent à l'école, notamment dans la joyeuse célébration des anniversaires. Et maintenant, un exercice original à la fois d'écriture, de lecture et de fraternité. À l'occasion de son anniversaire, chaque enfant a été chargé de rédiger une invitation personnelle en bonne et due forme à venir célébrer son anniversaire à la maison. L'invitation comporte la date, le lieu et aussi le numéro de téléphone. Les futurs hôtes s'offrent quelquefois d'humoristiques fantaisies. C'est le cas de Meshi, la sœur de Michal. Elle récite une numérotation téléphonique qui n'en finit pas. Il y a de la joie. Nous apprenons des tas de choses. Nous nous renforçons en maths et en hébreu. Est-ce que c'est facile d'apprendre après une matinée de cours? C'est un peu difficile. Tu ne préférerais pas regarder la télé? On s'habitue. Avec plaisir? Oui. Est-ce que tu es content de commencer l'anglais l'année prochaine? Les maths, l'anglais, ça fait beaucoup. Oui, parce que je serai plus savante. Est-ce que ta maîtresse trouve que tu t'es améliorée? Oui. Elle dit que tu progresses, que tu es meilleur? Oui, je sais que je suis meilleure. Est-ce que tu as davantage confiance en toi maintenant? Oui. Parce qu'il faut croire en soi pour réussir, n'est-ce pas? D'abord, bonjour aux téléspectateurs. Au début, je me sentais bizarre ici. Je ne comprenais pas ce que l'on attendait de moi. On était tous assis sans savoir quoi faire. Et puis, nous avons reçu de l'aide. Nous avons appris, et moi je me suis amélioré dans les études et aussi je me suis fait plein d'amis. Comment progressent-ils dans la socialité? Est-ce que vous constatez qu'ils appliquent ce que vous leur enseignez? Je m'efforce de moins leur parler que de leur faire faire les choses. En les faisant, ils les intériorisent. En matière de camaraderie, c'est évident chaque jour. On voit qu'ils sont meilleurs camarades, qu'ils s'aident mutuellement, qu'ils comprennent ce qu'est l'amitié et le fait de savoir donner. Le moment tant attendu du repas est une bonne occasion de constater les progrès en matière de civilité. D'abord, il faut apprendre à attendre son tour. Pour avoir confondu vitesse et précipitation, cet élève est contraint de rendre sa pitance. Et chacun a sa place. On apprend à demander gentiment, et même dans toutes les langues.
Chaque soir, un transport scolaire assure le retour des enfants en ville. Et ils ont appris à le faire en bon ordre et à ne pas se battre pour prendre place dans l'autobus. C'est aussi dans cet autobus qu'ils prendront place pour leur plus grande récompense, les excursions. Nous en reparlerons. Yaniv, leur éducateur, nous dit qu'ils viennent ici avec joie. ועוד דבר, הם מרשים לעצמם לבקש. דברים שבבית הם לא יכולים להגיד לאבא, כי אבא אומר אין. אליי, הפלא ופלא. הם כל הזמן מבקשים. יניב, אני רוצה, אתה מביא להם המבורגר, למה לא הבאת לנו מלח? כי הם, חסר להם על לבקש. ופה הם מרגישים שיש אוזן קשובה, הם יכולים לבקש. וזה יוצר איזושהי פינה חמימה. זה יוצר אינטראקציה חמימה בין הגופים שעובדים פה. אני רואה את זה למשל בתור הצלחה שכמה ילדים בזמן האחרון באו אליי וסיפרו לי דברים שקשה להם. שדברים שבתחילת שנה זה לא היה. זה לא היה. דברים שהם עוברים בבית, עם האחים, עם ההורים. ומבחינתי זה הצלחה. Quelque chose de particulièrement original aussi, je crois, qui existe dans nos cendres, c'est que nous nous occupons non seulement des enfants, mais nous nous occupons de leur famille. Nous avons besoin que tous les partenaires autour de l'enfant, c'est-à-dire les éducateurs, les parents, nous-mêmes et les enfants, nous soyons tous ensemble pour amener les enfants, ces enfants à l'excellence. Ce sont des enfants comme tous nos enfants, ils ont les mêmes capacités, ils sont intelligents, ils sont chaleureux, ils sont ouverts, ils sont gentils. Et je crois qu'effectivement, ils ont toutes les chances pour réussir. Et c'est à nous, c'est nous qui avons la responsabilité de les amener précisément à cette réussite. En fin de journée, Michal et sa sœur Méchi rentrent à la maison. Prenant le contre-pied d'André Gide, Afikim dirait volontiers « Famille, je vous aime ». Avec les deux sœurs, nous allons précisément découvrir le milieu familial. Pendant que la mère de famille, femme au foyer par nécessité démographique, reçoit l'équipe d'Afikim et la nôtre, Michal nous fait faire le tour du locataire et de sa chambre. הנה הארון שלי, זה הפוך שיושבים עליו, ופה אני עולה מכאן, יש פה מדרגות, אם אתם לא רואים, פה זה פינת בובות, ופה יש מלא בובות ודברים אישיים שלי, וכאן אנחנו לא נראים. Et ça, c'est moi, quand j'étais jeune. הנה. קוראים לי גילה ז'נט. Je m'appelle Gila Jeannette. Je suis mère de 9 enfants. 2 de mes filles vont à Afikim. Ce centre leur a vraiment redonné la joie de vivre. Quand elles reviennent, elles racontent qu'elles y vivent des moments de bonheur. On se préoccupe de tous leurs besoins. Manger, boire, on les gâte, on leur prête attention. Et elles s'y amusent. Et on leur enseigne des choses, on les aide à se développer. Afikim fait beaucoup pour nous et nous a aidés quand nous n'avions pas d'argent. Quand elles reviennent, elles parlent d'abord de ce qu'elles ont mangé. Elles disent qu'on leur donne les plats qu'elles aiment. On les gâte parce qu'elles ne veulent pas manger comme à la maison. Là-bas, on leur donne des plats chauds, pizza, hamburgers, tout ce qu'elles aiment. Et elles se sentent comme dans un snack bar, pas avec la nourriture ordinaire, le riz, les pommes de terre et les pois. Tout cela, pour elles, c'est féerique. Après cela, elles nous racontent leurs activités. Ainsi, Michal m'a fabriqué un poster où elle a écrit « Parle à Dieu et tout s'arrangera ». Autour de Méchi de nous recevoir. Bienvenue dans ma chambre.
Une fois, lors de l'excursion annuelle de l'école, j'ai dit que je n'avais pas d'argent. Elles étaient comme folles. Elles ont téléphoné au directeur général qui a dit « Il n'est pas possible que vous soyez privé d'excursion par manque d'argent ». Cette excursion préparée de longue date, ce sont les seules vraies vacances des enfants. Michal et Meshi refusaient d'en être exclus. Je raconte tout ici et on s'efforce toujours de m'aider. Il y a même eu un cas. Un cas où on t'a aidé? Ah bon? Quel cas? Toute la classe partait en excursion et moi pas. Pourquoi? Nous n'avions pas 140 shekels. Afikim m'a donné l'argent pour l'excursion. Yaniv leur a donné des bonbons. Non seulement elles y sont allées, mais elles étaient ravies avec leur sac de bonbons et de découvrir qu'il y avait des gens qui s'intéressaient à elles. Ce fut une grande joie. Je n'ai pas cessé de pleurer. Et maintenant ça recommence. Pourquoi tant d'émotions s'il existe un organisme qui vous aide tellement? Justement, c'est parce qu'il existe une association qui nous soutient tellement que je suis émue. Tout acte d'amour et de don m'émeut. Il y a aussi le fait que tout être humain aimerait être du côté de ceux qui donnent et non de ceux qui reçoivent. Encore qu'à Afikim, on donne dans une grande discrétion, sans ostentation. C'est la vraie solidarité. Et ça fait plaisir. Comme dans toutes les familles nombreuses, les aînés s'occupent des plus jeunes. Ici, le numéro 9 de la famille. Vous voyez, il est religieux, il porte une kippa. En général, on lui met plutôt des bonnets. Évidemment, quand tu as fini ton mois, au bout de 3 semaines, la dernière semaine est un peu difficile. Là, on est juste au milieu du mois. Il y a peu de postes sur lesquels on peut économiser et les enfants ont des désirs. Ils veulent se sentir comme tout le monde. Et toi, tu dois économiser sur les vêtements et les chaussures et leur faire seulement de tout petits cadeaux, leur enseigner que c'est la volonté de Dieu. Et tu ne peux pas leur dire non tout le temps. Même dans cette histoire d'excursion, j'ai dit que je ne pouvais pas, mais si Dieu le veut, le salut viendra d'ailleurs. Nous souhaitons avec l'aide de Dieu que tu collabores avec nous, car seul celui qui connaît bien la situation sait comment donner. Ces enfants sont un fardeau pour la société. Ils deviennent la source de tous les problèmes. Si on ne les sauve pas, il n'y a pas d'autre alternative. Ou ils réussiront, ou ce sera l'échec. Et pour l'avenir, si on ne les aide pas, leurs enfants échoueront à leur tour. Ils n'auront aucun modèle leur permettant d'espérer. Tout ce que je sème, c'est pour les générations futures. Les problèmes que nous avons évoqués existent partout et même dans la ville sainte. C'est pourquoi dans quelques semaines, nous vous proposerons un second rendez-vous avec Afikim, Jérusalem. אוקיי, אז אני אתן לכם 15? כן, שברים. 15 לחלק ל-20. זה קל. תכתוב בגדול. שימו לב.
Quand ces écoliers, en grande partie d'origine éthiopienne, quittent leur école chaque jour à 13h, ils ne rentrent pas chez eux comme tous les écoliers israéliens. Ils se rendent dans les locaux d'une association appelée Afikim. Là, ils sont d'abord nourris. La vocation d'Afikim, c'est de leur apporter à la fois un soutien scolaire extrêmement ambitieux et une rigoureuse éthique personnelle. Nous sommes ici dans le sud du pays, à Kiryat Malachi, une ville où se posent plein de problèmes sociaux. Notamment le problème de la faim, ventre affamé n'a pas d'oreille, comme l'explique une de leurs éducatrices, Karen Yaniv. ארוחה חמה, כמו ילד שמגיע הביתה, מסיים את היום לימודים, מגיע הביתה, יש לו ארוחה חמה, הם לא חוזרים הביתה. הם כאן, זה הבית שלהם. אז הם מקבלים ארוחת צהריים חמה. הילדים של אפיקים הם ילדים שכביכול נגזרה עליהם גזרה. הם נולדו להיות ילדים נזקקים. נולדו להיות ילדים שבעצם אחרי 60 שנה של מדינת ישראל מגדילים את המעגל שמתרחב והולך עוד ילדים עניים ועוד ילדים עניים. ילדים שנולדו בשכונות קשות, אם זה בתלפיות, קטמונים, בירושלים, קריית שמונה, קריית מלאכי, אזורים קשים, שכונות קשות, שכונות שלא מביעות מוטיבציה שאפשר להגיע למשהו יותר רחוק ומשהו יותר גבוה. הורים, גם חד-הוריים, גם הורים שעובדים אבל לא משתכרים, הורים בלי חזון, שילדים בני עניים. ואנחנו מנסים דווקא מאותם בני עניים להוציא את התורה. דווקא מאותם ילדים בני עניים, להביא אותם, לפרוץ את המעגל. אנחנו בוחרים את הילדים בני עניים, הילדים הנזקקים, הילדים מהשכונות הקשות, מהבתים הקשים, אבל ילדים שיש להם בפירוש פוטנציאל, שהקדוש ברוך הוא נתן בהם כלים טובים, ראש טוב וכלים טובים, שהם יכולים להגיע למקום רחוק. אם היו נולדים בתים חזקים, זה היה העילית של המדינה, ולהוציא אותם מאותה נקודה ששם הם נולדו, וזה החלום שלנו, לקחת ילדים, אני אגיד את זה בביטוי של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר שהעולם יגיע לתיקונו, כשבעולם ירבו הנותנים על הנוטלים. שבאותו יום שבעולם יהיה בן אדם אחד יותר שנותן, שמסייע לסביבה שלו, יותר בן אדם נזקק שזקוק לקבל עזרה, זה יהיה תיקון העולם. Afikim a 3 grands objectifs. Le premier, c'est le soutien scolaire. Ces élèves sont des enfants des migrants venus soit d'Éthiopie, soit de l'ex-Union soviétique. Leurs parents ont d'immenses problèmes d'intégration. Souvent, ils parlent à peine l'hébreu. Ils sont donc incapables d'assister leurs enfants dans leurs études. C'est pourquoi Afikim leur prodigue des cours d'hébreu et, pour les plus âgés, une initiation à l'anglais. Et surtout cette matière devenue fondamentale dans le monde moderne, les mathématiques. Mais que signifie le nom d'Afikim? Il est d'origine biblique, comme l'explique Moshe Lefkovitz. המילה אפיקים, איך היא נבחרה? אנחנו רואים בספר תהילים של דוד המלך, עליו השלום, שובה השם את שביתנו כאפיקים בנגב. לאחר מכן יש את ההמשך שגם מאוד מתחבר לאפיקים, שהזורים בדמעה ברינה יקצרו. אבל המילה אפיקים, אפיקים זה הנחלים שחורצים המים שעוברים במקום יבש, במדבר, במקום צחיח, במקום שאין בו חיות, והנחלים מוצאים את הדרך לחרוץ באדמה היבשה את הדרך כדי להגיע למקום, לים, לזורם, לנחלים הגדולים. זה מה שאנחנו עושים גם באפיקים. לוקחים את הילדים מהמדבר, ממקום יבש, מקום צחיח, מקום שאין בו הרבה צ'אנס, מקום שאין בו הרבה סיכוי, ומוצאים את הדרך, את הכיוון ואת ההכוונה, כדי שאותם ילדים יוכלו לעבור את המדבר ולהגיע למקום חי וצומח ולהצליח בחיים. Nous sommes ici dans la première réalisation d'Afikim, dans une ville en développement, savant euphémisme qui désigne en Israël les villes sous-développées et qui, nous l'avons dit, s'appelle Kiryat Malachi, c'est dans le désert du Negev. Chaque jour, ces enfants sélectionnés pour leur potentiel participent ici à une série d'ateliers. C'est une directrice d'école, Ayala Hadjadj, qui a conçu les grandes lignes de ce projet. לפני כמה שנים שנכנסתי לכאן, מאוד הופתעתי והתפלאתי והתאכזבתי כמה
אין כמעט שאיפות לילדים האלה. השאיפה שלהם הייתה כאן ועכשיו. אם אני רעב, אז לאכול עכשיו. אם קר לי, אז להתלבש חם. אם אני רוצה משחק, אז לשחק. לא הייתה להם ראייה קדימה. היום, כשאנחנו נכנסים למרכז ההעשרה של אפיקים, ואתה שואל לי ילד מה אתה רוצה להיות, פתאום יש לו חלומות. יש עוד היבטים או נושאים או דברים שאולי... Est-ce qu'il y a des sujets pour lesquels vous trouvez que votre éducatrice vous aide vraiment? שהמועדונית משפיעה בהם על החיים שלכם? Elle prépare notre avenir. Bravo Manuela. Qu'est-ce à dire? Que nous pouvons accomplir des tas de choses. Qu'est-ce que tu veux faire quand tu seras grande? Je ne sais pas. Moi, je voudrais être pilote. Oh, tu as dit pilote, pas hôtesse de l'air. Ou bien alors avocate. Pourquoi ces choix? Qu'y a-t-il de spécial à être pilote? On voit du pays, et puis il se passe plein de choses. Et pourquoi avocate? Parce que c'est un métier où on peut protéger les gens. Et puis aussi, on est à leur écoute. Et moi, médecin. Une veut être médecin, l'autre avocate, vétérinaire, juge. Avant, elle n'avait aucun rêve. C'était ici et maintenant, les besoins les plus élémentaires. Tout était fermé. Aujourd'hui, elle sourit et leur visage s'illumine. Ici, dans ce lieu autoproclamé pour la véritable félicité de la famille, ce qui est le véritable objectif d'Afikim, tout est personnalisé. Chaque enfant a sa place propre. C'est aussi une seconde maison. Contrairement à ce qui se passe à l'école, chaque enfant a son éducatrice. On attend beaucoup de nous. On investit sur nous. On investit, oui, mais dans quel domaine? Tout d'abord, dans les études et dans les rapports avec les camarades. J'ai beaucoup de plaisir à venir à ce centre. Ça me fait du bien. Après l'école, quand tu sens qu'ici tu es bien accueilli, tu as de bonnes sensations. Moi, je sens que je m'améliore dans mes études, que je fais vraiment des progrès. Et puis en plus, c'est vraiment chouette de pouvoir rentrer tard à la maison. Et la nourriture, elle est comment? Très très bonne. Avant d'arriver ici, je ne savais pas grand-chose. Grâce à ce centre, j'ai beaucoup progressé. Sans cet endroit, je pense que je ne pourrais pas réussir dans la vie. Dans les maths, qu'est-ce qui était le plus difficile? Les fractions. Et maintenant? Plus rien n'est difficile. Vous avez entendu? Qu'est-ce qu'elle a dit? Elle a dit, plus rien n'est difficile. Quel plaisir d'entendre cela. Vous vous souvenez de Shoshi, il y a 2 ans? Elle pouvait à peine rester en place. Pas vrai? Je n'exagère pas. Quel changement! Aujourd'hui, c'est toi qui as les meilleures notes en mathématiques. Et toi, tu aimes les maths? Quelle est ta dernière note? 86 sur 100. הנקודה המרכזית באפיקים זה לתת לילד את האמונה, את
את האמונה ביכולת של עצמו. ילד יודע שהוא נבחר לפרויקט של אפיקים לא בגלל שהוא מסכן, לא בגלל שהוא דפוק. הוא נבחר לפרויקט של אפיקים בגלל דבר אחד. כי אנחנו מאמינים בו ונותנים לו את היכולת להאמין בעצמו. אתה נבחרת לאפיקים כי אתה מצוין. אתה יכול להגיע למקום הרבה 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 יותר רחוק. הרבה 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 יותר טוב. ילד שצומח בשכונה קשה, למשפחה קשה, אין לו חלום. אין לו בכלל מה שיש לו טוב, הוא יודע קצת מתמטיקה, יודע כמה תרגילי חשבון, הוא מעביר את הזמן לבית הספר, משחק אחר הצהריים, בוהם מול הטלוויזיה, או משחק עם כל ילדי הרחוב. אין לו איזו מוטיבציה, אני יכול להיות דוקטור, אני יכול להיות עורך דין, אני יכול להיות שופט, אני יכול להיות איש עסקים מצליח, אני יכול להיות בן אדם שנותן חיים לסביבה שלי. וזה מה שאנחנו מלמדים אותו באפיקים. אתה נבחרת כי אתה יכול, אתה נבחרת כי אתה מצוין, ואתה תגיע רחוק. התלמידים הגיעו לנו בתחילת שנה, חלקם לא ידעו לקרוא שוטף, חלקם לא הייתה להם מיומנות בחשבון. התחלנו לעבוד איתם מההתחלה, ממש לאט לאט, בקושי רב, התחלנו לעבוד, להתמסר. יש פה הרבה ילדים עם יכולת מאוד גבוהה, עם מוטיבציה מאוד גבוהה, אבל היה צריך עוד תגבור, עוד שעות לתת להם. וזה בעצם, היה להם קרש קפיצה לעלות מאוד קדימה. ויש הרבה תלמידים שאנחנו רואים את ההתקדמות שלהם, וממש, גם אנחנו מדברים עם ההורים, ואנחנו רואים בשיתוף פעולה, איך זה מגיע לידי ביטוי. ההורים מאוד נהנים מהשיתוף פעולה שלנו. זה עוזר מאוד למורה בבית הספר, השעות האלה. ההורים פה לא יכולים להרשות להם לעצמם מורה פרטית אחר הצהריים. אז לפגוש מישהו ולנסות לחפש במה אתם דומים, תוך כדי שיחה. Travailler avec les parents, mais aussi recycler les parents. C'est une des grandes originalités d'Afikim qui a créé dans chacun de ses centres une véritable école du soir. זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות שקט, זה יכול להיות חופש, זה יכול להיות כל דבר שאתם רוצים לתת במתנה. Les parents s'y rencontrent, apprennent à se connaître et reçoivent également des conseils pour la vie de famille. כמנהלת בית ספר, אני והצוות שלי שמנו לנו למטרה להכיר את הילד, לא רק חיצונית או לימודית, אלא גם את הבית שלו, את הסביבה שבה הוא חי, התנאים הפיזיים, ומצאנו לנכון לבנות משהו ייחודי שיבטיח את ההצלחה של הילד דווקא לאור הנתונים ההתחלתיים שלו. לא רק הנתונים הסוציו-אקונומי הנמוכים שמהם ילדים מגיעים, אלא גילינו שמרבית התלמידים שלנו הם בעצם בעלי יכולת לימודית תקינה. אבל יד הוריהם אינה משגת חינוך אפור. ולכן תפקידנו להעניק להם את כל התנאים שיש לאל ידינו לתת להם כדי לוודא הצלחה שלהם ולהבטיח להם, אם תרצו, מפתח לאקדמיה לעולם המחר. הילדים האלה חוזרים אחרי ארוחת ערב הביתה, ורואים את החולשה, רואים את הסביבה שלהם, זה מחזיר אותם מספר מדרגות אחורה. כדי שנוכל להביא את הילדים למצב של חוזקה, אנחנו רוצים דרך הילדים להביא את כל המשפחה, את כל המשפחה שעוטפת את הילד מסביב, להרים אותה כלפי מעלה. וזה אנחנו עושים באמצעות בית ספר להורים, שההורים מגיעים מדי שבוע לקבל הנחיה, העצמה, להפוך אותם להורים יותר טובים. הורים שמקשיבים לילדים, שקשובים לילדים, שיש להם תשומת לב לילדים, וכמו שאנחנו מחנכים את הילדים, איך לכבד את ההורים, איך הורה צריך לכבד את הילד, ולתת לו, לחזק את כל התא המשפחתי. זה פרויקט מאוד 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 חשוב. אנחנו משתדלים לתת כתמריץ להורים שנכנסים חזק לתוכנית, סיוע חומרי באמצעות כרטיסי אשראי שיוכלו לרכוש מוצרי מזון בסיסיים, אבל שזה ניתן להם לא בצורה של תרומה כמסכנים, אלא כתמורה לעבודה שמשקיעים ולהפוך את המשפחה שלהם למקום יותר חמים ויותר נעים. אנחנו מסייעים להם בילקוטים ובספרי לימוד ובביגוד לילדים, ביגוד להורים. הכל שזה ניתן בצורה מכובדת, בצורה של עבודה משותפת. ישראל, בבקשה. Les enfants ont déjeuné substantiellement en arrivant. Plus tard, entre deux activités, ils recevront un goûter. Les cours vont reprendre. L'accent est mis sur les matières difficiles
notamment sur la pierre d'achoppement de la plupart des élèves, les redoutables fractions. אנחנו הופכים, יש לנו פה שבר מדומה, אנחנו רוצים להפוך אותו למספר מעורב. מספר מעורב זה מספר שיש בו גם שלם. Ici, tout est fait pour que les enfants ne se sentent pas à l'école, mais reçoivent une formation personnalisée où chacun ressent que les enseignants ont le souci de sa réussite. מונה, 5. ממה מורכב ה-12? מ7 ועוד? יפה. אנחנו רוצים שהמועדונים תהיה בית חם לכל תלמיד ותלמידה, אז הכנו גם שהקירות יתעדו את זה, את התאריך של כל אחד של היום הולדת שלו. את התאריך הזה אנחנו מזכירים, כל אחד יודע מה התאריך, פינה שלו, פינה חמה, באיזה יום הוא נולד, להזכיר את זה, יש כאלה שרוצים, אנחנו גם חוגגים להם. כי זוהי דרך ארץ, Une des vocations d'Afikim, c'est de développer l'altruisme et le sens de la camaraderie. Régulièrement, une séance est consacrée à une activité originale. On demande aux enfants de décerner, par la remise d'un cadeau, divers prix aux meilleurs camarades. תעבירי את החבילה לתלמיד או תלמידה שמשתדל תמיד לוותר לחברים. תעבירי את החבילה למישהו, לתלמיד או תלמידה שאת חושבת שיש לו את מידת הוותרנות. לתגנש יש את מידת הוותרנות, כפיים לתגנש. Instruire, c'est le rôle de l'école. Éduquer, c'est une autre histoire. C'est peut-être là la principale vocation d'Afikim. Enseigner les valeurs, apprendre aux enfants le prix d'une bonne action, notamment en visualisant leurs diverses béas. כל ילד הוא פרי פה, והעת שלנו פורח. זה היה עת של מעשים טובים, עת של מעשים טובים. כל ילד, הייתה לו פה חוברת, וכל מעשה טוב שהוא עשה בבית, הוא הביא, והוא צבר לו. אז כל אחד גדל עם מעשים טובים. לא לתת להרוס את החברות ממילה קטנה. יפה, בגלל כך. L'éducateur lit aux enfants une charte de bonne conduite. Par exemple, éviter la colère. להרחיק אותנו מאנשים. אסור לנו לתת לזה... Qu'est-ce que nous devons apprendre? אנחנו נלמד, מה אנחנו צריכים ללמוד? À nous contrôler. יפה, לשלוט וגם... Très bien. Et à pardonner. Nous devons faire tout notre possible pour vivre ensemble en paix et dans l'harmonie. Pardonner, cela ne change pas le passé, mais cela change l'avenir. Nous ne devons pas permettre à la colère de détruire nos relations. L'éthique que l'on enseigne ici tire ses sources de la tradition juive. L'éducateur rappelle à ses élèves un célèbre précédent. Les disciples de Rabbi Akiba périrent dans une épidémie pour ne s'être pas respectés mutuellement. La tradition nous dit que le temple fut détruit à cause de la haine gratuite et qu'il sera reconstruit grâce à l'amour gratuit. Et de rappeler la sentence de Rabbi Akiba. Le principe fondamental de la Torah, c'est tu aimeras ton prochain comme toi-même. À cause de quoi sont morts les élèves de Rabbi Akiva? Pour s'être manqué de respect. Et quelle est la leçon que nous devons en tirer? Aimer son prochain comme soi-même. Mais Dieu m'a créé. C'est moi qui importe. Est-ce que c'est une demande logique? Comment pourrais-je t'aimer, toi, Abraham, comme je m'aime moi-même? Savez-vous comment la version araméenne de la Torah traduit cela? Ne fais pas à autrui ce que tu ne voudrais point qu'on te fît. Bravo! Quelqu'un veut ajouter quelque chose? Je me suis disputée avec une amie. Cela s'est terminé par des coups. J'ai commencé à pleurer, elle a dit qu'elle ne voulait plus me parler. Nous sommes restés fâchés 1 ou 2 mois. Et puis elle est venue me parler et nous avons fait la paix. J'aime bien les valeurs qu'on nous enseigne ici. Lesquelles? La politesse. Et quoi d'autre? Les relations avec autrui. Avant, j'étais coléreuse. Coléreuse? Et contre qui? Contre ma famille. Avant, quand la maîtresse me disait « assieds-toi », je n'obéissais pas.
Et puis je rendais les coups qu'on me donnait et j'insultais ceux qui m'insultaient. Et aujourd'hui? Aujourd'hui, je réponds plus aux insultes. J'étais turbulent, je n'obéissais pas à la maîtresse. Elle me parlait et c'est comme si elle n'avait rien dit. Après, je suis venu ici au centre. Et là, on m'a parlé. Et puis à la fin, on m'a dit, conduis-toi bien. Après un certain temps, ou plutôt, après beaucoup de temps, je me suis bien conduit. Et quand je suis rentré à la maison, ma mère m'a dit, je ne reconnais pas mon fils, ce n'est plus mon fils Abraham. המטרה שלנו, כמו שאמרתי, זה תיקון העולם. אנחנו לא ניכנס לבתי ספר ממלכתיים וניתן שיעורי דת. אני ניתן כן דרך ארץ. אנחנו נותנים את החלק של דרך ארץ. ואנחנו נותנים חיים. בן אדם ילד שגדל למצוינות, גדל להצלחה, גדל עם אמונה שהוא יכול לשנות את הסביבה שלו, שהוא יכול להגיע למקום רחוק, הוא מקבל גם ערכים טובים, והוא יודע שיש גם, נכון, שבין אלה שנותנים לו יש גם אנשים דתיים, זה לא ילד שלעולם יהיה אנטי. יש פה את הקירוב האמיתי, יש פה את אהבת ישראל האמיתית, וזה ילד שיצמח, אני לא מחפש לראות את הילדים הופכים להיות ילדים דתיים. אני כן מצפה לראות מהם ילדים שיצליחו בחיים ושיהיו טובים לסביבתם. זה מה שגם אני חושב שכלפי השמיים, כלפי הקדוש ברוך הוא, זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה. שמי שטוב לבריות הוא גם טוב למקום. תלמידים הגיעו לנו מסביבה שתמיד שאמרו, אתה לא יודע, אתה לא יכול, אתה לא מסוגל, אתה לא תצליח. ולא יכולנו לקבל אותם במצב כזה. ישר התחלנו לעבוד ולהגיד לו, אתה כן יכול, אתה כן יודע, אתה כן תצליח. וכל יום החדרנו את זה, כל יום, וטיפה לטיפה, זה יצר משמעות גדולה. וברוך השם, ילד שאמר, אני לא יודע, אני לא אצליח, אני לא מבין. היום הוא יודע שהוא יצליח, וכשהוא מצליח פעם אחת, זה נותן לו מוטיבציה להצליח עוד. En passant du sud d'Israël à l'extrême nord du pays, nous allons découvrir un second centre créé par Afikim et dans un contexte sociologique très différent. Nous arrivons en effet dans une ville qui est souvent à la pointe de l'actualité politique et militaire, Kiryat Shmona. À quelques encablures du sud du Liban, siège du Hezbollah, Kiryat Shmona est la ville la plus exposée d'Israël et sur laquelle s'abattirent des nuées de roquettes durant la dernière guerre. La ville n'est pas davantage épargnée par le second fléau, l'arriération sociale et le retard scolaire. C'est ce qui a présidé à la création d'Afikim Kiryat Shmona. C'est avec enthousiasme et gratitude que ces enfants accueillent notre ami et guide, Moshe Levkovitz, notamment cette fillette, Michal, que nous retrouverons tout au long de cette visite. Nous sommes actuellement à Afikim Kiryat Shmona. Nous existons également à Jérusalem et à Kiryat Malachi. Kiryat Shmona, c'est pas par hasard. Je crois que tout le monde a cette ville au cœur. Nous sommes près de la frontière du Liban. C'est une ville qui a été touchée pendant plusieurs années par les tirs de Katyushot, par les tirs du Hezbollah. Et c'est une ville qui a beaucoup souffert et les enfants ont beaucoup souffert, notamment il y a 2 ans à l'occasion de la dernière guerre du Liban. Donc nous sommes venus nous installer ici parce que nous savions qu'ici la demande était particulièrement importante. Tu es né à Kiryat Shmona? Oui. Tu aimes cette ville? Beaucoup. Pendant la guerre, tu étais ici? Non, on m'a envoyé à Eilat, dans un hôtel. Mais au début de la guerre, tu étais ici? Oui, dans un abri. Et tu entendais les roquettes? Oh oui, et nous avions très peur, moi et toute ma famille. Vous étiez combien dans la famille? 9. À Kiryat Shmona, nous nous occupons donc d'un quartier en difficulté et nous nous occupons d'enfants de ce quartier qui manquent de tout. Manquer de tout, ça signifie aller à l'école, souvent le ventre vide, avoir des conditions
familiales qui ne sont pas très bonnes et ne pas avoir toutes les chances au départ suffisantes pour pouvoir effectivement avoir un avenir radieux. Alors nous, à Afikim, nous avons décidé d'offrir une chance à ces enfants. C'est pour cela que nous les accueillons l'après-midi. Ils arrivent dans nos locaux. La première chose que nous faisons, c'est de leur donner à manger. Un enfant ne peut pas étudier s'il a le ventre vide. Alors d'abord, on se soucie de son corps, de sa santé, qu'il mange bien et qu'il ait des repas équilibrés et nutritifs. אני אוהב מאוד לבוא, בגלל שהם מחזקים אותנו פה בכל מיני דברים, בחשבון, בעברית, בכל מיני דברים, וגם כיף פה. כן, ואיך האוכל? טעים. טעים. מה ייתן את... קראתי. בעתיד אני אקרא. יפה. Pour beaucoup d'enfants, on peut dire que la langue de la Bible, c'est encore vraiment de l'hébreu. Israël est un pays d'immigration. Une grande partie des parents est née à l'étranger, parle souvent mal la langue et ne peut transmettre à ses enfants la connaissance des subtilités de la grammaire hébraïque. La première tâche d'Afikim, c'est donc de remédier à cette lacune, ici apprendre à différencier le passé du futur. כשתרצי בעתיד לקחת לי משהו, מה תעשי? אני כך. קיבלנו ילדים, בהתחלה כמות מצומצמת, וככל שהפרויקט המשיך, הייתה התלהבות גדולה, הן מבחינת ההורים והן מבחינת בתי הספר, הצוות המקצועי. בגדול, מה שאנחנו עושים כאן זה משלבים בין חיזוק מבחינה לימודית, שמה שמאפיין אותנו בעצם זה חיזוק לימודי שהוא לא הכנת שיעורי בית, אלא בעצם אנחנו לוקחים את הילדים ומחזקים אותם, ואפילו גם יש גם מקרים שמקדמים אותם. מקדמים אותם ומחזקים אותם בחומר הלימודי, כדי שיוכלו להגיע לכיתה וליישר קו עם שאר התלמידים. וראית ממש שיש בוודאי, יש ילדים שלא ידעו לוח הכפל והכנו ביחד כרטיסיות ואיתם עובדים גם בבית ספר וגם פה וגם בבית ואין ספק שרואים שיפור מאוד מאוד משמעותי גם בהבעה בכתב שהם מקבלים עבודות עם שאלות ואין, ילדים שפעם לא היו עובדים ככה. זה היה קשה, מה זה קשה? זאת אומרת, השתוללו, קמו, היה קשה להיות בריכוז? זה היה נורא קשה כי הם באים אחרי בית ספר, והם לומדים המון שעות, והם מגיעים לכאן. אז בהתחלה הם מגיעים, וכמה דקות ראשונות נותנים להם ככה קצת להירגע, ואז לאט לאט נכנסים לשיעור הראשון, מושיבים אותם, נכנסים לאווירה לימודית. זה לא קל, כי הם הרבה מאוד שעות לומדים, אז הם באים עוד כמה שעות גם ללמוד. נשים, את יודעת, עם משחקים קצת, הם לומדים 3/4 שעה ואז נותנים להם קצת להתאוורר. בהתחלה זה היה קשה, לאט לאט עם הזמן זה משתפר. תחנת פיתות בבית! אני מת! אנחנו גם מחנכים אותם איך להיות בן אדם טוב, איך להיות אזרח טוב. הילדים הגיעו עם הרבה מטענים, הן מבחינת ההורים, מבחינת המקומות שהם גדלו בהם. יש פה ילדים עם סיפורים לא קלים. לדוגמה, אני אספר סיפור, למשל ילדים שלא יכלו לצאת לטיול ואנחנו הוצאנו אותם, הגענו אליהם עד הבית, אפילו ציידנו אותם בציוד לטיול. יש פה ילדים שבאים פשוט מאוד ומספרים לי דברים, מה עובר עליהם. יש גם כמה מקרים שהבית הספר פשוט מאוד הרים ידיים, וילדים שכשאנחנו מדברים איתם, אז אנחנו מדברים איתם מפן שונה, ויש לנו יותר גישה אליהם, כיוון שכאן הם מקבלים חמימות, הם מקבלים אהבה, וזה מה שחסר להם. ומה שהכי מחמם בעבודה הזאת שמחזירים, הם תמיד מחזירים אהבה.
פשוט מאוד, הילדים האלה הם צמאים לחום ואהבה, הם צמאים לתשומת לב, דברים שהם לא מקבלים בבית. רק בשביל לסבר את האוזן, הם מגיעים הביתה ואף אחד לא מתייחס אליהם. הן מבחינת זה שההורים עובדים קשה וחוזרים הביתה מאוחר, הן מבחינת זה שיש הרבה אחים במשפחה, ובעצם אין להורים מספיק זמן לתת להם את התשומת לב. Cette chaleur, les enfants la retrouvent à l'école, notamment dans la joyeuse célébration des anniversaires. Et maintenant, un exercice original à la fois d'écriture, de lecture et de fraternité. À l'occasion de son anniversaire, chaque enfant a été chargé de rédiger une invitation personnelle en bonne et due forme à venir célébrer son anniversaire à la maison. L'invitation comporte la date, le lieu et aussi le numéro de téléphone. Les futurs hôtes s'offrent quelquefois d'humoristiques fantaisies. C'est le cas de Meshi, la sœur de Michal. Elle récite une numérotation téléphonique qui n'en finit pas. Il y a de la joie. Nous apprenons des tas de choses. Nous nous renforçons en maths et en hébreu. Est-ce que c'est facile d'apprendre après une matinée de cours? C'est un peu difficile. Tu ne préférerais pas regarder la télé? On s'habitue. Avec plaisir? Oui. Est-ce que tu es content de commencer l'anglais l'année prochaine? Les maths, l'anglais, ça fait beaucoup. Oui, parce que je serai plus savante. Est-ce que ta maîtresse trouve que tu t'es améliorée? Oui. Elle dit que tu progresses, que tu es meilleur? Oui, je sais que je suis meilleure. Est-ce que tu as davantage confiance en toi maintenant? Oui. Parce qu'il faut croire en soi pour réussir, n'est-ce pas? D'abord, bonjour aux téléspectateurs. Au début, je me sentais bizarre ici. Je ne comprenais pas ce que l'on attendait de moi. On était tous assis sans savoir quoi faire. Et puis, nous avons reçu de l'aide. Nous avons appris. Et moi, je me suis amélioré dans les études et aussi je me suis fait plein d'amis. Comment progressent-ils dans la socialité? Est-ce que vous constatez qu'ils appliquent ce que vous leur enseignez? Je m'efforce de moins leur parler que de leur faire faire les choses. En les faisant, ils les intériorisent. En matière de camaraderie, c'est évident chaque jour. On voit qu'ils sont meilleurs camarades, qu'ils s'aident mutuellement, qu'ils comprennent ce qu'est l'amitié et le fait de savoir donner. Le moment tant attendu du repas est une bonne occasion de constater les progrès en matière de civilité. D'abord, il faut apprendre à attendre son tour. Pour avoir confondu vitesse et précipitation, cet élève est contraint de rendre sa pitance. Et chacun a sa place. On apprend à demander gentiment, et même dans toutes les langues. Chaque soir, un transport scolaire assure le retour des enfants en ville. Et ils ont appris à le faire en bon ordre et à ne pas se battre pour prendre place dans l'autobus. C'est aussi dans cet autobus qu'ils prendront place pour leur plus grande récompense, les excursions. Nous en reparlerons. Yaniv, leur éducateur, nous dit qu'ils viennent ici avec joie.
הם מרשים לעצמם לבקש דברים שבבית הם לא יכולים להגיד לאבא, כי אבא אומר אין. אליי, הפלא ופלא. הם כל הזמן מבקשים, יניב, אני רוצה, אתה מביא להם המבורגר, למה לא הבאת לנו מלח? כי הם, חסר להם על לבקש. ופה הם מרגישים שיש אוזן קשובה, הם יכולים לבקש. וזה יוצר איזושהי פינה חמימה. זה יוצר אינטראקציה חמימה בין הגופים שעובדים פה. אני רואה את זה למשל בתור הצלחה שכמה ילדים בזמן האחרון באו אליי וסיפרו לי דברים שקשה להם. שדברים שבתחילת שנה זה לא היה. זה לא היה. דברים שהם עוברים בבית, עם האחים, עם ההורים. ומבחינתי זה הצלחה. Quelque chose de particulièrement original aussi, je crois, qui existe dans nos cendres, c'est que nous nous occupons non seulement des enfants, mais nous nous occupons de leur famille. Nous avons besoin que tous les partenaires autour de l'enfant, c'est-à-dire les éducateurs, les parents, nous-mêmes et les enfants, nous soyons tous ensemble pour amener les enfants, ces enfants à l'excellence. Ce sont des enfants comme tous nos enfants, ils ont les mêmes capacités, ils sont intelligents, ils sont chaleureux, ils sont ouverts, ils sont gentils. Et je crois qu'effectivement, ils ont toutes les chances pour réussir. Et c'est à nous, c'est nous qui avons la responsabilité de les amener précisément à cette réussite. En fin de journée, Michal et sa sœur Meshi rentrent à la maison. Prenant le contre-pied d'André Gide, Afikim dirait volontiers « Famille, je vous aime ». Avec les deux sœurs, nous allons précisément découvrir le milieu familial. Pendant que la mère de famille, femme au foyer par nécessité démographique, reçoit l'équipe d'Afikim et la nôtre, Michal nous fait faire le tour du locataire et de sa chambre. הנה הארון שלי, זה הפוך שיושבים עליו, ופה אני עולה מכאן, יש פה מדרגות, אם אתם לא רואים, פה זה פינת בובות, ופה יש מלא בובות ודברים אישיים שלי, וכאן זה חלונים. Et ça, c'est moi quand j'étais jeune. הנה. קוראים לי גילה ז'נט. Je m'appelle Gila Jeannette. Je suis mère de 9 enfants. 2 de mes filles vont à Afikim. Ce centre leur a vraiment redonné la joie de vivre. Quand elles reviennent, elles racontent qu'elles y vivent des moments de bonheur. On se préoccupe de tous leurs besoins. Manger, boire, on les gâte, on leur prête attention. Et elles s'y amusent. Et on leur enseigne des choses, on les aide à se développer. Afikim fait beaucoup pour nous et nous a aidés quand nous n'avions pas d'argent. Quand elles reviennent, elles parlent d'abord de ce qu'elles ont mangé. Elles disent qu'on leur donne les plats qu'elles aiment. On les gâte parce qu'elles ne veulent pas manger comme à la maison. Là-bas, on leur donne des plats chauds, pizza, hamburgers, tout ce qu'elles aiment. Et elles se sentent comme dans un snack bar, pas avec la nourriture ordinaire, le riz, les pommes de terre et les pois. Tout cela, pour elles, c'est féerique. Après cela, elles nous racontent leurs activités. Ainsi, Michal m'a fabriqué un poster où elle a écrit « Parle à Dieu et tout s'arrangera ». Autour de Meshi de nous recevoir. Bienvenue dans ma chambre. כאן הסולם, אני עולה לה מכאן והיא ישנת. הנה התמונה שלי ושל חברה שלי. זה התיק שלי. Une fois, lors de l'excursion annuelle de l'école, j'ai dit que je n'avais pas d'argent. Elles étaient comme folles. Elles ont téléphoné au directeur général qui a dit « Il n'est pas possible que vous soyez privé d'excursion par manque d'argent ». Cette excursion préparée de longue date, ce sont les seules vraies vacances des enfants. Michal et Meshi refusaient d'en être exclus.
רגשות או משהו, או כזה, פה אני פותחת ומספרת הכל, ועושים את כל המאמץ. Je raconte tout ici, et on s'efforce toujours de m'aider. Il y a même eu un cas. Un cas où on t'a aidé? Ah bon? Quel cas? Toute la classe partait en excursion, et moi pas. Pourquoi? Nous n'avions pas 140 shekels. Afikim m'a donné l'argent pour l'excursion, Yaniv leur a donné des bonbons. Non seulement elles y sont allées, mais elles étaient ravies avec leur sac de bonbons et de découvrir qu'il y avait des gens qui s'intéressaient à elles. Ce fut une grande joie. Je n'ai pas cessé de pleurer. Et maintenant ça recommence. Pourquoi tant d'émotions s'il existe un organisme qui vous aide tellement? Justement, c'est parce qu'il existe une association qui nous soutient tellement que je suis émue. Tout acte d'amour et de don m'émeut. Il y a aussi le fait que tout être humain aimerait être du côté de ceux qui donnent et non de ceux qui reçoivent. Encore qu'à Afikim, on donne dans une grande discrétion, sans ostentation. C'est la vraie solidarité. Et ça fait plaisir. Comme dans toutes les familles nombreuses, les aînés s'occupent des plus jeunes. Ici, le numéro 9 de la famille. Vous voyez, il est religieux, il porte une kippa. En général, on lui met plutôt des bonnets. Évidemment, quand tu as fini ton mois, au bout de 3 semaines, la dernière semaine est un peu difficile. Là, on est juste au milieu du mois. Il y a peu de postes sur lesquels on peut économiser et les enfants ont des désirs. Ils veulent se sentir comme tout le monde. Et toi, tu dois économiser sur les vêtements et les chaussures et leur faire seulement de tout petits cadeaux, leur enseigner que c'est la volonté de Dieu. Et tu ne peux pas leur dire non tout le temps. Même dans cette histoire d'excursion, j'ai dit que je ne pouvais pas, mais si Dieu le veut, le salut viendra d'ailleurs. Nous souhaitons avec l'aide de Dieu que tu collabores avec nous, car seul celui qui connaît bien la situation sait comment donner. Ces enfants sont un fardeau pour la société. Ils deviennent la source de tous les problèmes. Si on ne les sauve pas, il n'y a pas d'autre alternative. Ou ils réussiront, ou ce sera l'échec. Et pour l'avenir, si on ne les aide pas, leurs enfants échoueront à leur tour. Ils n'auront aucun modèle leur permettant d'espérer. Tout ce que je sème, c'est pour les générations futures. Les problèmes que nous avons évoqués existent partout et même dans la ville sainte. C'est pourquoi dans quelques semaines, nous vous proposerons un second rendez-vous avec Afikim, Jérusalem. אוקיי, אז אני אתן לכם 15? כן, של שברים. 15 לחלק ל-20. יואו, זה קל. תכתוב בגדול. שימו לב.